אולי לא כולכם מבינים עד כמה אנחנו שותפים לדבר גדול ובינלאומי. תסתכלו עליי ואני אנסה להסביר את הדברים שלי, ואני אומר את זה בהתרגשות. אנחנו לא בונים פה שום מודל, אנחנו משנים את העולם. ואני לא, אבל אני מתכוון לזה, ואני אסביר גם את הדברים. אני לא אדבר בקלישאות ובכותרות, אני אסביר, כי אני יכול לראות בשני העשורים האחרונים אלו שינויים. עוברים לא על באר שבע, אני לא מדבר דווקא על הצד הפיזי, אלא על תהליכים הרבה יותר עמוקים, שכאשר אנחנו מתכנסים ויושבים, אנחנו מבינים שהמשהו הגדול הזה קורה, הוא תהליך כלל עולמי, ואין סיבה שאנחנו לא נוביל אותו. עכשיו, התהליך הזה הוא תהליך שקשור קודם כל באנשים, בבני אדם, באזרחים, בתושבים. לא סתם אמרתי קודם ניו יורק או פריז או באר שבע, זה ממש לא משנה, כי עירוניות היא עירוניות. לכל עיר בעולם יש אתגר. כל אתגר נוגע באנשים, בבני אדם. אני אומר את זה כאדם שהוא בסך הכל ראש עיר, ואני לא מזלזל בתפקיד שלי, ואני לא משחק אותה צנוע, אלא אני מכיר את המציאות החדשה. במציאות החדשה אנחנו כבר לא השחקנים המרכזיים. לא בגלל שאנחנו לא רוצים, בגלל שהסיטואציה היא אחרת. זה לא העולם הישן. בעולם של פעם, בשנות ה-60 וה-70 וה-80 בבאר שבע, לרשות המקומית היה כוח אדיר. אם היא הייתה רוצה לקדם משהו, היא הייתה מקדמת. אם היא לא הייתה רוצה לקדם, היא לא הייתה מקדמת. היא הייתה קובעת סדרי עדיפויות, והיא תמיד יכולה הייתה לקלקל. אגב, גם היום. זה עדיין נשאר בידיים שלנו. אבל תראו, אנחנו כל הזמן, בגלל זה המפגש הזה מרגש אותי במיוחד, כי אני עברתי 8 ימים מדהימים. מהמפגש במוישה האוס בשבוע שעבר עם הסטודנטיות והסטודנטים, שמבחינתי זה היה מפגש מרתק של אכפתיות, של מעורבות, של לקיחת אחריות. והמפגש אתמול עם האנשים שאכפת להם מבעלי החיים. ומה שסיפרתי לכם עם השיח ללב האנשים שהם כבר בני 100, שהם מראשית המאה הקודמת. תבינו, הם ראו כמעט הכל. הם עברו את כל השינויים ואת כל התהפוכות, את כל התמורות. והבוקר היה לנו מכרז אצל ליאור למהנדס החברה, זה נשמע משהו פשוט, ופתאום אתה רואה 3 בוגרי סמי שמעון, בני 33, 34, 35, מדהימים, מבריקים. אתה מסתכל בהאקתון שלנו, של עיריית באר שבע, בשבוע שעבר, שבו העובדים הכאילו פשוטים, הכאילו זוטרים, הכאילו לא המנהלים, עשו לנו בית ספר. בית ספר. אנחנו נדרשנו רק לאפשר להם, להגיד להם, תחלמו, תדמיינו, תיצרו. אנחנו לא נפריע לכם. נאמר פה קודם, כי העיר מאפשרת. זה התפקיד שלנו עכשיו, לאפשר. עכשיו, למה זה רגע היסטורי? אנחנו כל הזמן בשיח עם המדינה. והשיח הזה הוא לא פשוט, הוא מתסכל מאוד. אומרים להם, תשחררו, תנו לנו לעבוד. אל תחזיקו כל דבר אצלכם. אנחנו נדע תמיד לעשות יותר טוב בעיר שלנו. אין כמו העירייה לתכנן את העיר שלה. כי מירושלים לא יודעים בדיוק עם מה אנחנו מתמודדים. ולכן אם סתם לדוגמה, אנחנו מתכננים עכשיו רכבת קלה, עזבו אתכם, לא משרד התחבורה צריך לתכנן, אנחנו. כי יש לנו את האינטרס, כי אנחנו מכירים את העיר, אנחנו מכירים את האוכלוסיות שיש בעיר, אנחנו מכירים את השכונות, אנחנו יודעים איפה צריך לעבור התוואי, איפה הקו הראשון, איפה הקו השני והשלישי, ואיך העיר מתחברת. אנחנו יודעים מה החסרונות שלנו, אנחנו יודעים מה היתרונות שלנו, אנחנו יודעים מה החולשות שלנו, אנחנו גם יודעים מה החוזקות שלנו. אנחנו מבינים שכדי להצליח היום זה לא רק פיזי. אין דבר כזה יותר שיקום שכונות פיזי. יש קודם ההתחדשות החברתית, האנושית, הקהילתית. ואנחנו הבנו שהדבר הכי גדול בלייצר שינוי זו שותפות. חזרנו אני ואבישג לפני כחודש. בעוד שבוע אנחנו נהיה העיר הראשונה בישראל שמקימה רובע חדשנות. וזה מרגש להיות העיר הראשונה. ראינו מה זה עשה
לפילדלפיה, ונפגשנו איתם שם ברוב החדשנות שלהם, נפגשנו עם נשיא אוניברסיטת דרקסל, עם סגן נשיא אוניברסיטת פן, ואתה רואה את החיבורים שיש לחבר ולהתחבר, לשתף ולהשתתף, אתה רואה עד כמה יש כוח, עד כמה יש עוצמה בשותפות. אל תעשה את הדברים לבד. עכשיו, מה הדבר הגדול שקורה? אתם יודעים, חיל עובדת בכל העולם. חיל היא חברה בינלאומית, וזאת גם גאוותנו. גאוותנו כישראלים, קודם כל. והיקפי העבודה שלהם זה במיליארדים. אבל אני אומר לכם שהכסף הלכאורה קטן הזה, הוא משפיע יותר מהכל, סליחה. הוא משפיע יותר מהכל, אתם יודעים למה? ופה אני רוצה להגיד את המשפט העיקרי שלי, שלכבודו קמתי. ברגע הזה, אנחנו עדים לרגע ממש היסטורי. אנחנו מעבירים, מה שאנחנו מבקשים כל הזמן מהמדינה, שחרות, תנו לנו לעבוד, תנו לנו את הסמכות! והם כל הזמן, אתם יודעים, ריכוזיים, הם צנטרליסטים, הכל אצלם, עד שהם שחררים! ואנחנו כעירייה החלטנו, קחו, תעשו אתם, אתם יותר טובים מאיתנו, אתם יותר מהירים מאיתנו, אתם יותר יצירתיים מאיתנו, אנחנו פה לא כדי להפריע לכם, אנחנו פה כדי לקחת את המבנה שהיה סגור בתוך הפארק ולתת לכם אותו, קחו אותו. ואתם חושבים שהעמותה רצתה לתת את זה מיוזמתה? ממש לא. כי כמה שיותר לקחת עוד נכס ועוד נכס ועוד נכס, זה עוצמה, זה כוח! זה ממש לא. אני לא מפחד לתת לכם. כי אתם בעצם יוצרים את המציאות העתידית, לא אגפי העירייה. לא בגלל שבאגפי העירייה אין אנשים טובים, יש אנשים טובים. אנחנו לא יכולים להיות מהירים כמוכם, אנחנו לא יכולים להיות עכשוויים כמוכם, אנחנו לא יכולים להיות רלוונטיים כעיר בלעדיכם. ולכן ההאקתון ההוא שעשינו בשבוע שעבר, וגם שם, הסמכות עוברת לעובדות ולעובדים, הצעירות והצעירים. למה אתה לא יכול לצפה מעובד או מעובדת שעובדים 40 שנה שישנו את דפוסי החשיבה שלהם? אלה שעכשיו, ל-20, 22, 25, מבינים שהעולם הולך למקום אחר. כן, דודי שמש, גברת יעל, אני מוכרח לומר שהתחברתי אלייך. לפני 10 שנים לא הייתי יכול לדבר ככה. כי את יודעת איך אני סניתי להבדיל את הגמל? אני לא אהבתי את הגמל, כי הגמל תמיד בילדות שלנו, הוא שידר מדבר, סוף העולם, עיר חשוכה, עיר פריפריה. והיום אני אומר, מה עשינו לו לגמל הזה? הוא בסך הכל בסדר, זה הכל כאן, זה בתפיסה שלנו, זה בחשיבה שלנו. וברגע שאתה מוכן לשנות את החשיבה ואת התפיסה, כי מה התפקיד שלנו בעצם? אנחנו רוצים שהעיר שלנו תוביל ותהיה הראשונה בכל תחום. באמת אתה לא חייב להיות ניו יורק או תל אביב העשירה, אתה לא חייב להיות. ברגע שאתה משנה את דפוסי החשיבה ואתה מאפשר לעשות כל מיני דברים שהופכים באמת מדמיון למציאות, אתה יוצר מציאות חדשה. והרגע ההיסטורי שקורה כאן והיום זה שעיריית באר שבע, כרשות מוניציפלית, מבינה את העוצמה שבקהילתיות, היא מבינה את העוצמה האדירה שבקהילתיות. כי בכל השכונות החדשות שאנחנו בונים עכשיו, השיח סביב השולחן העירוני, רגע, לא השכונה של פעם שהיינו בונים אותה. איך אנחנו מתכננים קהילתיות? את הפארק השכונתי, את בית הקפה השכונתי, את המעון יום השכונתי, את גן הילדים השכונתי, את בית הספר השכונתי. הכל צריך להיות בשכונה. אנשים כבר לא מחפשים את הדבר הגדול. שאני הייתי מחזיר תיק הצעירים, התגאינו כל הזמן, וזה יכול להיות היה נכון לאותה תקופה, בפסטיבל הבירה, בפסטיבלים הענקים. אגיד לכם את האמת, אני לא מוצא היום, חוץ מיום העצמאות, שזה משהו לאומי וגדול, וכולם מתחברים, אני לא מוצא שום היגיון באירועים גדולים. אין כמו האירועים השכונתיים, אין כמו האירועים הקהילתיים, בתוך המתנסים, בפארקים, ועזור לך, אני אמשיך לדבר. אין כמו הדבר הקטן, אבל הוא כל כך גדול, כי הוא פשוט והוא נוגע. הוא נוגע באנשים. תראו עד כמה אתם מחברים את האוכלוסייה של הגיל השלישי, את ותיקי השכונה, כי אתם לא באתם עם פוזה מלמעלה. אתם באתם כדי להתחבר עם האנשים. אתם מחברים פה שכונה. וזה התפקיד שלנו, ליצור חיבורים בתוך השכונות, כי אנחנו עוסקים בבני אדם, אנחנו עוסקים באנשים, אנחנו עוסקים בתושבים. ולכן זה דבר כל כך חשוב, הנכונות שלנו כעירייה, העיר באר שבע היא אולי העיר הראשונה היום שמכריזה. אנחנו בחלק מהדברים שאנחנו יכולים, משחררים סמכויות לציבור, לעמותות, לקרנות, לתושבים,
לרשת, לקהילת גוונים, לבארות, לקמה, לארץ עיר. קחו, תעשו אתם. תעשו. אנחנו נעזור לכם. קחו אתם גם את כל הקרדיט. קחו אתם את כל הקרדיט. זה טוב לעיר. בסוף יגידו שגם העירייה בסדר. אנחנו לא רודפים אחרי הקרדיט. עזבו. זה טוב לעיר. יגידו, וואלה, העירייה שלנו אחלה. כי תמיד יזהו אותנו עם דבר טוב. שהפועל באר שבע זוכה באליפות, ראש העיר והעירייה תמיד יהיו בסדר. ככה גם בשחמט, ככה גם בתיאטרון, ככה גם בחדשנות, וככה גם בסייבר. ככה בכל תחום. אנחנו יודעים לעשות את זה היום פחות טוב מכם. עכשיו תראו, אנחנו גם במידה רבה, זה משרת את האינטרסים שלנו. אתם עובדים שלנו ואנחנו לא משלמים לכם. עכשיו, אני לא הרסתי בכלל. את יודעת מה אני אומר לעובדי העירייה? שלפעמים כועסים שכאילו התושב או התושבת, התרחנים שולחים עוד פעם תמונה שהעמוד פה נפל והרמזור לא עובד ולא ניקו את פח, לא פינו את פח, את פח האשפה. אני אומר להם, תגידו, אתם רציניים? יש לנו 220 אלף מפקחים, יזמים, שהם עובדים איתנו, הם שותפים שלנו, ואנחנו לא משלמים להם משכורת. אם רק נשנה את התפיסה ונגיד, וואלה, איזה כוח, איזה עוצמה, הם שלנו, הם איתנו. אני לא קורא לתושבים לקוחות, הם לא לקוחות, הם השותפים הכי גדולים שלנו. אנחנו לוקחים את זה היום למקום אחר לחלוטין. גם אני הבנתי את זה. אני יום בחודשיים, אולי זה יהפוך עכשיו יום לחודש, למגינת ליבה של מנכלית העירייה, אני מתנתק, יוצא. מה אני עושה? אני נפגש עם קבוצות של אנשים, שאת רובם אני לא מכיר. סתם שומע. סקרנות. אני לא יודע הכל. בואו, תגידו. זרקו את הדברים הכי דמיוניים. תגידו לנו איך העיר צריכה להיראות. תגידו לנו איך העולם העתידי הולך להיראות. הדמיון הופך למציאות. ככה. אם אתה רוצה להיות רלוונטי, תקשיב. אל תדע הכל. תן לאנשים לדמיין. תן להם גם לעשות. תדחף אותם. לדעת לשתף. והשיתוף הזה, אני אומר לכם תודה. תודה על מה שאתם עושים לעיר שלנו. תודה רבה שאתם עכשיו לוקחים את הסמכות מאיתנו. זה לא אומר שלא נצטרך אגפים כאלה ואחרים, בטח שנצטרך. אבל הם ילוו אתכם, הם קצת ייעצו, הם הרבה יעזרו, וגם יחטפו מכם. אבל זאת השותפות הגדולה. זאת השותפות הגדולה. הסיור מוחות, הרעיונות היצירתיים, היכולת שלנו להבין שכולנו משרתים את אותו אינטרס. איך יוצרים כאן עירוניות? קהילתיות. כי זה מה שהעולם מדבר. אנשים מתחילים להתכנס בתוך הערים. אז מי אמר שרק בלונדון יכולים ליצור איזה עירוניות אחרת? בואו ניצור אנחנו את העירוניות הנכונה לנו. יש פה תמהיל של אוכלוסיות שהוא הכי נכון בעולם. הכי נכון בעולם. תראו, זו עיר שיש בה אנשים שהגיעו מלמעלה מ-80 ארצות, תרבויות. יש פה עמותות וקרנות, וכולם חיים פה בכל מיני דעות והשקפות עולם, והכל יש פה, וכולם חיים בשלום עם כולם. זה דבר שהוא מאפשר. מאפשר לנו, זה רק ההתחלה. הראיתם כמה דברים. זה בקטנה, אני ממש מבקש מכם לעשות עוד ועוד. ופה הפנייה שלי לכי. לא, אני... זו באמת פנייה לשותפות. אני לא מתבייש, אני לא מבקש כסף. ואני לא רוצה שתעבירו לעירייה כסף. אני כבר אומר. אנחנו את אותו תהליך עוברים עכשיו עם הרבה מאוד חברות ציבוריות גדולות. אחת מהן, אתם מכירים, כי היא הקולגה שלכם עם אדמה. יש לנו קולגה מדהימה, קוראים לו חן ליכטנשטיין, שהוא נשיא אדמה. וכבר החלטנו, הם הולכים איתנו עכשיו לתוכנית ארוכת טווח, בכספים מאוד גדולים, שוב, קהילתיים, חינוכיים, חברתיים. אמרתי, לא רוצה עוד קצת מאותו דבר. רוצים לשנות את התפיסה? רוצים לשנות מציאות? בואו איתנו באמת למהלך גדול. הרימו את הכפפה. גם חיל שותפה שלנו. אתם פה ואנחנו שמחים שאתם פה ואתם מייצרים מקומות עבודה. אתם הולכים לבנות עכשיו את הבניין החדש שלכם בבאר שבע, כמעט 16,000 מטרים רבועים. אתם שמים את העוגן, את היתד שלכם כאן. אני רוצה לבקש משהו. אני כרגע לא מדבר על כסף. זה באמת כסף קטן. קהילתיות, זה ההפריה הדדית. אני מוסיפה, אני מתקן את הלוז ברגע. הנה, זה חמוד. הנה, את רואה, רק בשביל זה השווה. שבו כולם חיים בתוך הקהילה וזה בכלל דבר יפה.
אני לא רוצה לדבר כרגע על כסף, אנחנו נשוחח אחר כך. אבל זה באמת כסף קטן. אני לא יכול שלא להיזכר בשיחה לפני 7 שנים מהיום פחות או יותר, עם אשר גרינבאום, לפני ביקור שתכננו להגעתו של הבעלים של חינקלים לישראל, של החברה לישראל, של עידן עופר כאן בבית שבע, ואני התבקשתי להראות לו 2 פרויקטים גדולים, 7 או 8 שנים. אז אני ואשר קיימנו ישיבה מקדימה ושוחחנו ואמרנו, רגע, כן, אולי נציג לו את האצטדיון, לפני שהוא נבנה כמובן, ואת האגם העתידי שיהיה בפארק נחל באר שבע. הוא אמרנו, אלה הסכומים פחות או יותר, דיברנו, אלה הסכומים. לא יצא לפועל, זה היה סכומים, מדובר על סכום של 10 מיליון דולר כל אחד מהזה. אתם יודעים מה? אני שמח לזה בפועל. אני חושב שדווקא אחי לא צריכה עכשיו את הבום בום בום הגדולים האלה, כי זה רבתני וזה לא נכון. הנגיעה שלכם באנשים ובקהילות ובשכונות ובציבור, זה הדבר. רגע, יש אנשים רבים בחוץ. אין שום בעיה, קהילתיות חבר'ה, אני אעזור לך. המגע האמיתי שלכם באנשים, זה ייזכר לכם. תזכרו מה שאמרתי, ארז, חגי, זה מה שיזכר לכם. אתם צריכים לקחת את ה... תקריא לזה מודל, איך שאת רוצה, אני חושב שזה לא מודל, את פריצת הדרך העירונית, הקהילתית, הבינלאומית הזו, שזה יצא מפה מבאר שבע, ובוא ניקח, אז זאת הבקשה שלי, בוא ניקח עוד 2 שכונות. לא נסתפק בשכונה אחת. אני מבקש שניקח עוד 2 שכונות, ונקצה את המשאבים, אנחנו את המבנים, סליחה? אנחנו גם את ה... אנחנו נמצא את המקומות כדי לתת אותם. תראו, את דמי הרצינות שלנו כעירייה אנחנו שילמנו. אף אחד לא יאמין שנבנה את פארק הסופרים, כי זה לא מובן מאליו. אבל זה היה בשיתוף פעולה איתכם. אתם אמרתם לנו חלק מהדברים, האדריכלים. חלק מהדברים אני אמרתי לכם, אל תשאילו אותנו את עובדי העירייה, אנחנו פחות יודעים. תיעצו עם הרשת, תיעצו עם נורית צרפתי, מנהלת בית ספר נתיבות יורם. יש שם, זה בית ספר מנגן, אולי היא רוצה איזה אמפי קטן, היא רוצה לנגן בו, היא רוצה לעשות כל מיני דברים לשכונה. לכו אליהם. הם יכולים להגיד מה נכון באמת לשכונה, לא אנחנו. והמבנים שישבנו ושלומי והצוות שלו ולקחו את המבנים, זה דמי הרצינות שלנו. כי אם היינו מסתכלים על, סליחה על הביטוי שאף אחד מאיתנו באמת לא עוסק בו, פוליטיקה, אז זה היה להשאיר להוא ולא להתווכח עם ההוא, ולמה לנו לריב עם זה? אז בוא נשאיר מה שהיה. אנחנו לא מתכוונים להשאיר מה שהיה. אנחנו מתכוונים לעשות את מה שנכון. במה שנכון הזה, את דמי הרצינות שלנו, אנחנו מה זה משלמים, ואני מאוד שמח מה שעשיתם והצגתם ברוב האומנים, כי גם לשם יש לנו תוכנית מאוד גדולה, כך זמן עד שהיא תפשין, אבל בואו, אנחנו רוצים גם לשתף אתכם. אולי אתם יכולים לבוא עכשיו, לפני שהאדריכלים מתחילים לעבוד, מנקודת מבטכם, אולי להכניס איזה טוויסט שם בעלילה. מי אמר שהאדריכלים יודעים הכל? הם חושבים שהם יודעים הכל. בינינו, הם לא תמיד יודעים הכל. הם כמעט לא יודעים כלום. אבל הנגיעה שלכם, הדת שלכם, באיך עושים את הדברים, אמרתי למנכ"לית העירייה, כואב לי דבר אחד, שלא נמצאים פה רוב מנהלות ומנהלי אגפים. כי פה כולם, אתה צריכה להיות פה מהנדסת העיר, אולי לא הזמינו אותם, אז אני לא רוצה להשאיר אותם. לא הוזמנו, אז פספסנו. היו צריכים להיות פה מהנדסת העיר, וגזבר, לא, אני אגיד לכם למה אתם חייבים לעזור, אתם חייבים לעזור לי. אני לפעמים נראה הזוי בעיניהם שאני בא ומדבר, ישבתי עם הסטודנטים ועשיתי. הם חייבים לחוש את זה, אם הם לא יחושו את זה, הם לא יוכלו לשנות את התפיסה שלהם בראש. הם לא יוכלו! אנחנו את התפיסה שלנו בראש שינינו. בואו נרוץ בקצב יותר מואץ, אבל אנחנו צריכים שותפים. ולך ארז אני אומר, לא, אנחנו איתך זה בסדר, אבל אנחנו נשב, נקיים ישיבת עבודה מסודרת, אבל דבר אחד, כמו שאמרנו לאדמה, וכמו שאנחנו רואים לצ'ק פוינט, וכמו שאנחנו רואים לשאר החברים והשותפים שלנו, אנחנו רוצים מחויבות לטווח הארוך. היום אי אפשר לעשות משהו לשנה, שנתיים וללכת. אנחנו רוצים יציבות, גם החבר'ה האלה צריכים יציבות. ותוך כדי תנועה, תראו, אלה דברים ראשוניים. אני חושב שתוך כדי תנועה יכולים לצאת תוצרים מדהימים שאף אחד מאיתנו לא יודע מה יהיה. זה באמת הדבר שימנף את העיר. זה יביא כלכלה לעיר, זה יביא תיירות לעיר, זה ישנה את התרבות של העיר. אלה הדברים. אני כבר נער הייתי וגם זקנתי, לבנות עוד איזה בניין מפואר. זה לא הקטע. אני רואה שבונים מוזיאונים בעולם, הם מה זה מפוארים, אבל רק קוראים לזה על שמות של האדריכלים, כי בפנים אין שום תוכן. אנחנו לא מחפשים לבנות את הנוצץ. אנחנו רוצים ליצוק את התוכן הנכון, האמיתי, החם, הנוגע.
תהיו איתנו, תהיו שותפים שלנו. יש לנו פה את האנשים הכי טובים, נשים וגברים, את הקהילות הכי מחויבות. אנחנו עכשיו, כבר שלא הייתי שרבית, הייתי רוצה להעביר את השרבית של הסמכות של להתחיל לנהל את הדברים לחבר'ה האלה, כי הם עושים את זה בצורה נפלאה. תודה רבה.